פרק ב. ויאמר אלי, בן אדם, עמוד על רגליך ואדבר אותך. ותבוא בי רוח, כאשר דיבר אלי, ותעמידני על רגלי, ואשמע את מדבר אלי. ויאמר אלי, בן אדם, שולח אני אותך אל בני ישראל, אל גויים המורדים אשר מרדו בי, המה ואבותם פשעו בי עד עצם היום הזה, והבנים כשפנים וחזקי לב, אני שולח אותך עליהם, ואמרת עליהם, כה אמר אדוני אלוהים, והמה אם ישמעו ואם יחדלו, כי בית מרי המה, וידעו כי נביא היה בתוכם. ואתה, בן אדם, אל תירא מהם, ומדבריהם אל תירא, כי סרבים וסלונים אותך, ואל עקרבים אתה יושב. מדבריהם אל תירא, ומפניהם אל תחת, כי בית מרי המה. ודיברת את דברי עליהם, אם ישמעו, ואם יחדלו, כי מרי המה. ואתה, בן אדם, שמע את אשר אני מדבר אליך, אל תהי מרי כבית המרי, פצה פיך, ואכול את אשר אני נותן אליך. ואראה, והנה יד שלוחה אלי, והנה בוא מגילת ספר, ויפרוס אותה לפניי, והיא כתובה פנים ואחור, וכתוב אליה כינים והגה והיא.